אלן, קטן עלייך. אני לא מבינה שבמקום לעזור לי ברגעי פחד, אתה פשוט מצלם אותי. חבר'ה, אלן עושה דרמות. אתם אף פעם לא רואים את זה, אבל זה הדרמה שהיא עושה. יאללה, את סוגלת לעבור את זה. די! אתה יכול לבוא לדעת לי יאללה. לא, את עוברת את זה. אחד על הציבים. אלן, זה יציב. אוקיי, פה זה להציב. כשהגענו לסאפה לא היינו כל כך בטוחים אם אנחנו עדיין בווייטנאם. אחרי כמה חודשים במזרח ממש הופתענו לראות מבנים שלמים מבטון. וכל האווירה הפכה להיות אירופאית. מסתבר שרוב המבנים שתראו פה בכלל נבנו על ידי צרפתים. סאפה נמצאת בצפון וייטנאם, ממש ליד הגבול עם סין, באזור הררי, ומקפת בכפרים וטרסות אורז. פשוט מסתובבים שם ברחובות ובשבילים ובכפרים, והנוף פשוט עוצר נשימה. כל הטרסות אורז האלה. הגענו קצת לפני העונה, אז האורז עדיין לא היה ירוק, והיה מים בטרסות. הרבה אנשים מגיעים לפה כדי לחוות את החיים של המקומיים, והולכים להתארח אצל אנשים שגרים בכפרים מסביב לסבא. הולכים למאמה. אנחנו שכרנו אופנוע כדי לטייל בסביבה של סאפה, אבל זה ממש לא הכרחי, אפשר גם ברגל. רום ירים את הרחפה, נעשה כזה תמונה יפה נחמדה פה על הגשר. ואז רום אמר, טוב, אם אני כבר באוויר, בוא נטיס לסין. בוא נטוס לסין. רום מצא אחלה של דיל בבוקינג למלון מאוד נחמד ולא יקר. איזה מלון מהמם. והקטע הכי חזק פה זה שאם הולכים להתקלח, אז זה הנוף מהמקלחת. איזה שווה? רום, איזה שווה הנוף מהמקלחת? זה בערך הגשר הכי לא עציב שראיתי. בסדר, אלן, זה בגובה 2 מטר. יש לי תחושה שאני עומד לשבור את הגשר. אני שמן מדי לגשר הזה. אבל הצלחתי. אני הצלחתי, אלן לא האמינה בי. וחבר'ה, הכי חשוב, והמסר שלי מכל הסרטון הזה, זה שתאמינו בעצמכם. גם שאלן לא מאמינה בי ואף אחד לא האמין בי, תראו איפה אני היום. עברתי את הגשר, חברים, אני עברתי את הגשר ואלן עדיין במים. אז כל המאמות האלה שכולם מדברים עליהם בקבוצות, איך מוצאים אותן? אתם לא צריכים למצוא אותן, הם מציעו אתכם. כולי תאמץ, פשוט יבואו לכל מקום שתהיו בו בסאפה. זהו, ואז אפשר לסגור איתם, מתמקחים על המחיר. אנחנו כנראה יצאנו פריירים, הסתגרנו ל-550, אבל אנחנו מאמינים שאפשר להוריד את המטר. חצי מיליון. חצי מיליון, חבר'ה. רום הגיע.
אנחנו הולכים פה עכשיו על השיא גובה. יש נוף מטורף, גם מימין, גם משמאל. מדהים. אפשר לראות את העננים מתחתנו. הגענו לכפר של זיו, ואנחנו הולכים פה על הטרסות. עוד רגע אנחנו גם נגיע לבית שלה. חוץ מזה ממש יפה פה, חבל שאנחנו לא בשיא העונה הירוקה. אתה פותח לנו קפה טורקי? באמצע הטרסת אורז. יאללה. כמעט כמו בקיבוץ. טוב, מה קורה לנו עכשיו? אנחנו למעשה פה... רגע, מה עושים עכשיו עם האקסלולים? אנחנו למעשה פה בנקודה פסטורלית, באמצע הערים. ברקע הטרסות של אורז, כפרים, תרנגולים, חזירים, פרים. וצמחי וויד, לרוב. למעשה מה שהם עושים עם המריחואנה זה הם טובים איתם בדים, הם לוקחים את החומר עצמו, את הגיבולים, ועושים ממנו הם, שזה ידוע, עושים איזה תיקים, בדים, בגדים, בונים איתו בתים. הצמידים שהם עושים לך. הנה, זה הצמידים, תסתכלו. 10,000. זה, את הצבע הם מפיקים מצמח האינדיגו העדין, ולא מזמינים אותו מעלי אקספרס בשום סיכוי. אחד החוויות האותנטיות שפגשנו פה בווייטנאם. אנחנו ממש נהנים פה אצל המאמה, יש אחלה אווירה, כפרית. איפה זה לעצמי? טוב, אנחנו פה הולכים על הטרסה. ואני מפחד, אני מקווה שאני לא אקול חיים, כי אני מצלמה ביד. וואי, שם אני מלא. לא פעם. לא. תשתות. לא. חבר'ה, אלן סחי. אני לא שותה כואל. תשתות. למה, מה זה עושה לך? זה חלש יפה. כואל נקי, זה יש. זה כמו לשתות על שוט. בא להביא לנו קצת סמים עכשיו. אנחנו הולכים לעשן קצת סמים. הם אוהבים לייבש את הוויד שלהם למעלה. תקשיב, יש פה מלא וויד על הרצפה הגירה עכשיו. רום לא סיפר לכם על הסם. הנה הסם שלנו להלילה. זה חדר לוקסוס. אף עליי פרפר על ככה, פרפר. חבר'ה, תראו, אלן זכתה בשילוב פנדלים הראשון שלה בחיים. זה לא הראשון. והיא רק בת 25. לא מתביישת? בת 25 עם שילוב פנדלים ראשון בחיי. אנחנו פה מוכזבים. כן, מוכזבים. אלן, את נהנית פה? הלצה או המלצה? רייס פטי. הלצה. אני כולי מזיע, לא נעים לך בגודל. שגבים מזיע. חבר'ה, אנחנו ארוזים. הולכים לעלות עכשיו על אוטובוס מקומי ללאוקאי. שתהיה מסוים לא עולם, אתם עוד לא עובדים. הולכים לישון בלאוקאי, ומחר קמים מוקדם בבוקר ועוברים לסין. ביי, איך בתוך ענן.